שלום, כאן עורך הדין מיכאל דקר ממשרד עורכי הדין כהן דקר פקס וברוש. היום רציתי לדבר על רישום של חברות ישראליות באיחוד האמירויות. כפי שכולנו יודעים, נחתם הסכם סחר חופשי בין מדינת ישראל לבין איחוד האמירויות, ועם ההסכם הזה נפתחו המון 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 אפשרויות לאנשי עסקים ויזמים ישראלים לפתח את העסקים שלהם ולהתרחב באמת באמת באזור שהוא מאוד מאוד בעל פוטנציאל, והמשרד שלנו עוסק בנושא הזה למין תחילת הדרך, וזה בכל מה שקשור לפתיחת חברה שם, לפתיחת תיק ברשויות המס שם, ולקבלת רישיון רלוונטי לתחום העיסוק שלכם, אם הוא נדרש. אם אתם מעוניינים לפתוח חברה באיחוד האמירויות, אתם מוזמנים לפנות אלינו, ואנחנו נשמח לענות לכם על כל שאלה, נשמח לתאם איתכם שיחת זום או פגישה פרונטלית במשרד שלנו, ונשמח לעזור לכם בתהליך כולו. שמחתי לעמוד לרשותכם, ואם יש לכם שאלות נוספות, אתם מוזמנים לפנות אלינו. תודה רבה.